גם מועדון ספורט אשדוד וגם מכבי פתח תקווה קיוו לפתיחת עונה מוצלחת יותר, אבל אחרי כמעט סיבוב אפשר לומר שהקבוצה של רבש הרימה ראש. עם 5 משחקים ללא הפסד ומרחק נגיעה מהצמרת, באשדוד יכולים להיות מרוצים, מה שאי אפשר לומר על גיא לוזון. 3 הפסדים ב4 המשחקים האחרונים ושאר זכות בודד, ולאכזבה מצטרף גם לחץ רב. הנה כדור ארוך לבנדה המהיר, אבל גיל כהן ראשון, ועכשיו הדני עם הפנים אל השאר, שולח את בנדה נהדר, זו ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, זה חייב להיות גול. מה יהיה למק בנדה, מה יהיה? בנדה מהיר, מוכשר, טכני, מפוזר כל כך מול השאר. הם לא מתעייפים? צורכים לו כל הזמן להתפטר, כבר שבועיים צורכים לו להתפטר. עכשיו בנדה, משאיר את זה להרד בר. סיון מרחוק. בן כהן, עם הביתה שהולכת החוצה. הנה דניאל נשלח קדימה, שלב דניאל עם ההזדמנות, אבל הוא קצת משתהב וזה בורח הצידה. עכשיו בנדה, הולך על ביתה מזווית קשה. בנדה כמעט מוצא את המסגרת. כן, לא בטוח ששלב הוא קיבל את הכדור הזה בנבדר. הדגל לא הונח בכל מקרה. בוא נראה את אזולאי, יש לו ביתה טובה מהטווחים האלה, אזולאי! עם הכדור במסגרת. וואו, ג'רפי לא זז. נשאר, הוא לא זז. הוא לא ראה את הביתה, הוא לא ראה את הכדור. שימו לב לבולדוג הזה של מכבי פתח תקווה שם במרכז המגרש. עדני. אזולאי, בן הגיע, מוציא שם את הרוחב, בנדה! עוד ניסיון, וצריך להגיד את האמת, מכבי פתח תקווה ראויה לעלות כאן ליתרון. חצי שעה. שלב דניאל עם ההגבהה, אליהו עכשיו, בן הגיע, אינון אליהו, הוא פוגע בדרך בגיל כהן, יוצא לקרן. והנה אינון אליהו עם הגבהה נוספת, תראו את הכדור שם על קו השער, על קו השער, ובנדה כמובן לא מצליח להפוך את זה לשער. הנה מתאוסיליו, איזו השתחררות נהדרת של מתאוסיליו, ואיזה כדור מעולה. כן, סייף, הכדור קצת חובק הצידה, לא נגמר. סייף עם ההזדמנות של אשדוד, בינתיים הגנה של מכבי פתח תקווה מסתדרת, אבל סייף מגביה, ובילו! המצב הטוב במשחק, אשדוד מפספסת את מסגרת השער. כן, סייף עושה עבודות הכנה, ובילו! בילו, איזו החמצה, אשדוד במצב הראשון שלה במשחק. כאן תחתי כבר, יכולה למהר ולהשיב לעצמה את השליטה במשחק עם אולסק. שולח את זה לדניאל, שלא מגיע, ובנדה! לעמוד! איזה מצב נהדר, למק בנדה צריך היה לחגוג כאן את ה-1-0 של מכבי פתח תקווה. בינתיים שוב בילו לרחוק, לחוצה. אבל צריך להגיד דבר אחד, בניגוד למחצית הראשונה, אשדוד, כן, מורגשת קרובה יותר. כדור ארוך לברו של רוי רונן, אבל הוואני מתמקם נהדר. עוד ניסיון, זה לדעתי שלמה רגע היסטורי. נפרד לשער, במסגרת. כדור ראשון למסגרת. ומכבי פתח תקווה ממהרת, זסנו חסר, יש שם שחקן פנוי. הנה הוא אולסק, צריך לעלות את מכבי פתח תקווה ליתרון, ואולסק בועט את הכדור חלש על ג'רפי. מכבי פתח תקווה עוד תכאב את הרגעים האלו. איזו החמצה של ניקו אולסק. אז הנה נאור סבג, נותן את זה לסייף על סף הרחבה, זה יכול להיות מסוכן. קני סייף נכנס, קני סייף בועט, והנה 1-0! הדגל לא מונף, ופאיו באחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור בכלל ב-73 הדקות הללו, עם השער היקר, שער בכורה. רבותיי, כשלא כובשים, מקבלים. וזה בדיוק מה שקורה. 1-0 אשדוד. היית כנען, נכנס, נתן לקני סייף, קני סייף, איזה כדור. קני סייף סומן כאיש המפתח, והוא אכן איש המפתח. עוד בישול לקני סייף. בוא נראה את הכדור הזה מטייל שם ברחבה. הנה בלוריאן ינסה לבעוט, הצלה גדולה של ג'רפי.
גם זה לא נכנס למכבי פתח תקווה. עוד פעם את הדבוקה הזאת, גם בר גבוה שם. הנה הכדור עולה, נגיחה אחת. נגיחה למרכז השער. ישר לידיים של ג'רפי. צריך להגיד, מכבי פתח תקווה מקופחת. מקופחת מבחינת היכולת, לפחות תיקו, אבל היא לא עשתה את זה. רגע, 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 חמודי קינן משתחרר נהדר, חמודי קינן בתוך הרחבה. איזה סיבוב, חמודי קינן! כמעט עושה כאן מרדונה, מוציא את זה לאחור למונטרי, שבועט החוצה. וואו, צריך לראות את זה שוב ושוב ושוב ושוב. אתה ראית איך הוא בחדים בכדור? הוא יצא לראות אחרי שהוא עבר בפעם הראשונה. יואו! זה היה ניצוצות של חמודי קינן הישן והטוב. הוא נסה שוב להגביע, אבל זסן לא חוטף לו את הכדור, וזסן עוד דוהר קדימה, אז אולי עם צהוב, וזסן עוד דוהר קדימה, אם זסן לא יגמור כאן את המשחק, זוהר זסן, בועט חלש, וזוהי שריקת הסיום, ערב מרתק של כדורגל, בסופו אשדוד עם 1-0 קטן גדול מהרגליים של פעד ביו, אשדוד מתברגת אל חבורת הצמרת, מכבי פתח תקווה שוקעת.